ברגר, ובעצם ההלוויה שלו יוצרת מהומה גדולה מאוד בשכם, נכון? כן, הקאמבק של הסכסוך המוכר, כן, החמאס ופתח. כיוון שההלוויה של אותו צעיר הופכת באמת לסוג של מפגן תמיכה בחמאס, או לפחות היא משמשת אכסניה לקריאות תמיכה שם בשכם, דברי שבח שנאמרים שם על מפקד הזרוע הצבאית של חמאס. אגב, זאת סיסמה, אנחנו אנשי מוחמד דף, ראש הזרוע הצבאית של חמאס, סיסמה שאנחנו שומעים אותה יותר ויותר בחודשים האחרונים, בכל מיני הקשרים, בכל מיני הפגנות, בכל מיני נקודות חיכוך ומוקדי חיכוך. גם בהר הבית שמענו את זה. עם הרשות הפלסטינית, גם פה, אבל גם בגדה, את שומעת את זה, לאו דווקא כי מישהו רוצה לנגח את הרשות. פשוט זה כנראה הקול האותנטי של הרבה מאוד צעירים ברחוב הפלסטיני, שאומרים, אנחנו לא עם הרשות, אנחנו עם שמה, עם עזה, עם מוחמד דף, עם הזרוע הצבאית. וכיוון שאלה הקריאות שם, מנגנוני הביטחון של אבו מאזן נכנסים פנימה, ומתחילים שם עימותים עם עידויי אבנים ורימוני גז מדמיע ורימוני הלם. ואנחנו בכלל, אני חייב לומר לכם, רואים בשבועות האחרונים, בחודשים האחרונים, שורה של אירועים, אירוע רודף אירוע של חיכוך הולך וגובר בין הרשות הפלסטינית לבין הציבור שלה בגדה. זה אגב תהליך ארוך, לא ניכנס עכשיו לחולו, תהליך שמתחיל כבר לפני כמה חודשים, אפשר לחזור אחורה גם לתחילת הקורונה, החיכוכים שהיו לרשות עם הציבור, אבל בעיקר שומר החומות שהעמיד את הרשות הפלסטינית באור מאוד לא חיובי בשטחים, כמי שהיא לא פטריוטית, כי היא לא הצטרפה ללחימה של חמאס בעזה, זה קרסם במעמדה. ואחר כך, חודש אחרי שומר החומות, ההרג של פעיל האופוזיציה, ניזר בנת, שגמר לגמרי את שאריות הלגיטימציה שהיה לרשות, וכשהרשות מאבדת לגיטימציה, באופן אוטומטי הלגיטימציה עוברת לחמאס. ואנחנו רואים שחמאס מנצל את זה, ואנחנו רואים את חמאס בשבועות האחרונים מניף יותר ויותר דגלים ירוקים של חמאס ברחבי הגדה. אני רוצה להראות לכם מה הלך אמש, למשל במחנה פליטים אל עידה, באזור בית לחם. נעזוב לרגע את שכם, נדלג לגזרה אחרת, לבית לחם. שם שוב עימותים בין צעירים פלסטינים לבין המנגנונים, לאחר שהמנגנונים של אבו מאזן הגיעו לשם כדי להחרים דגלים ירוקים של חמאס שהניפו שם במהלך שחרור של אסיר ביטחוני מישראל. הייתה קבלת פנים, הניפו דגלים, הרשות לא מוכנה לסבול את זה יותר, לא יכולה לראות ירוק בעיניים, והם מפוצצים שם את אירוע קבלת הפנים הזה. בואי נראה את האח של את אחיו של האסיר המשוחרר, שהוא היה בעצם מסמר הערב של כל האירוע הזה בבית לחם אתמול. بلشوا بالاعتداء علينا بالضرب، بلش الاعتداء على الشباب اللي موجودة اللي راكبة على الفزب بالضرب بالعصو بالهروات، كلها ليش؟ عشان نرفع راية مكتوب عليها لا إله إلا الله؟ شو سوينا إحنا؟ شو الذنب؟ شو الجرم اللي ارتكبناه؟ נקפוץ מבית לחם למחנה צפונה, למחנה פליטים נור השמס בטול כרם. גם הלילה מתקבל שם אסיר ביטחוני משוחרר מישראל, מניפים דגלי חמאס, הרשות הפלסטינית פורצת פנימה, וישר מתחיל הקלש הזה בין הרשות לבין הצעירים, הבערת צמיגים. ומי שמדבר שם באירוע הזה זה חדר עדנן, מבחירי הג'יהאד האיסלאמי בגדה, שתוקף בעצם את הרשות הפלסטינית על איך שהיא מתנהגת ועל זה שהיא נכנסת פנימה רק בשביל להסיר דגלים של חמאס. لم نكن في مكان مفتوح لم يكن شيء ضد السلطة الفلسطينية لم يكن أي شيء ضد أي رجل أمن هذا اليوم هذا الاستقبال بالقنابل الغازية والصوتية لمصلحة من والعيون من إلى أين تريد السلطة الفلسطينية أخذنا لأي مربع אז תראו, אני אגיד ככה בקצרה, הרשות, וגם בישראל אגב, מרגישים שלרשות קצת בורח השטח בזמן האחרון. אגב, רואים את זה גם בירושלים. ואנחנו רואים את הרשות קצת חוזרת לעצמה. אני חייב לומר לכם שישראל גם נחלצת בימים אלה לעזרתה של הרשות, כיוון שכנראה מבינים פה שהיא לא באמת יכולה להתמודד עם הרמת הראש של חמאס לבד, וזאת גם הסיבה שישראל הלילה גם מבצעת מעצר של בכיר בחמאס ברמאללה, חסן יוסוף, אבל גם דופקת על הדלת של יותר מ-20 פלסטינים ומודיעה להם, כנראה מקורבים לחמאס, אנשי חמאס, ומודיעה להם, אתם לא יכולים להמשיך לקדם פעילויות של חמאס בגדה, אחרת אתם תמצאו את עצמכם מאחורי סורג ובריח. שיתוף הפעולה הביטחוני.